מבואר בספר זרע קודש ובספר באר מים חיים וביתר ספרי קודש, אשר קדושת האכילה הוא תיקון גדול ונורא על פגם היסוד, כי זה פגם חס וחלילה גם כן נקרא אכילה, אכלה ומחתה, לכן כתוב צדיק אוכל לשובע נפשו, דווקא צדיק, ומובא שאין נקרא צדיק סתם רק השומר ברית, וזה דווקא יכול לאכול לשובע נפשו, ולקדש עצמו במותר לו ביתר עניינים ובתאוות. לקיים קדושים תהיו, כי הפוגם בבריתו מושכין אותו, אלו הניצוצים שנדבקים בחיצונים, תמיד לרורין בישין, לגרור אחר כל תאבין בישין, וכל זמן שהם מתגברים עליו הרהורים רעים, סימן שעדיין הוא פגום, וצריך עוד תשובה גדולה. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.